שלום גיימרים! חודש עמוס עבר עלינו, עם E3 שהביא איתו שפע של הכרזות חדשות ומידע חדש על כותרים שאנחנו מחכים להם כבר הרבה זמן ורק גרם לנו לרצות אותם יותר. שפע של משחקים חדשים שיצאו כמו Elder Scrolls Online, צצת הנוסטלגיה מבית סגה שהביאה את הרבה פרצופים מוכרים אל הפלייסטיישן 4, כותר חדש מבית לגו, לגו אינקרדיבלס, וכמובן משחק המרוצים המצופה, The Crew 2. בצל של כל זה מאוד קל ללכת לאיבוד בין הטריילרים לגיימפליי, מה הולך לצאת, מתי הולך לצאת. מאוד קל לפספס משחקים שדווקא כדאי שתשימו אליהם לב. אני מציג בפניכם המשחקים שאולי פספסתם, הרפתקת הערפדים הגותית ואמפייר. שנת 1918 בלונדון, התקופה בה השפעת הספרדית חגגה ברחובות, דוקטור ג'ונתן ריד, רופא מצליח שרק חזר לבקר בלונדון, ולילה אחד הופך להרפד, ועכשיו הוא קרוע בין שתי עולמות. מצד אחד בתור רופא, הוא נשבע שלעולם לא לפגוע בנשמה חיה, ובין הצמאון החדש שלו לדם, וזה נמצא לחלוטין בידיים שלכם, כיצד ג'ונתן מתמודד עם הקונפליקט החדש הזה. לונדון, 1918. דוקטור ג'ונתן ריד, שמגיע לבקר את אמו החולה, מותקף בלילה בסמטה חשוכה על ידי גורם לא ידוע. הוא מתעורר בתוך קבר מאולתר, ובתוך כל הבלבול והחושים החדשים שהוא מקבל, הוא פוקש דמות לא מזוהה, ונכנע לרעב החדש שלו, ונושך אותה. לאחר שהוא מתאושש, הוא מגלה שבעצם נשך את אחותו. מזועזע מהחיים החדשים שלו, הוא נודר לנקום במי שהפך אותו ליצור הזה, וכמובן בדרכו הוא יצטרך להתמודד עם הר של מכשולים, כמו צעדי ערפדים ושבט עתיק של ערפדים שרוצים להשתמש במגפה שמכה את לונדון בשביל כוח. I'm sorry. Whoever did this to us, I will find them. הדבר הראשון שאני רוצה לדבר עליו בחלק הזה זה רמת הקושי. רמת הקושי משתנה בהתאם לדרך שאתם בוחרים לשחק. ככל שתהרגו יותר, תהיו יותר אגרסיביים, תקבלו הרבה יותר אקספיריאנס וככה תתחזקו הרבה יותר מהר. אבל אתם סוגרים לעצמכם אפשרויות להמשך המשחק. דמות שהחלטתם להרוג יכולה להיות חיונית בהמשך, או לא, אי אפשר לדעת. בנוסף, אם הרגתם דמות שחשובה ליציבות של האזור, זה יכול לגרום לכאוס ובלגן שלם באזור. מה שמוביל לעוד אנשים שמתים, וסוגר לעצמכם אפשרויות במשחק. אתם כמובן גם יכולים לשחק את ג'ונתן בתור הערפד פסיבי, אבל אתם תהיו הרבה יותר חלשים בהשוואה להערפד אגרסיבי. כמובן שבכל משחק RPG שמעריך את עצמו יש לנו את סקילים. אם אנחנו רוצים לשחק אגרסיבי, אנחנו נשקיע הכל בסקילים שמעלים את ההתקפה, בהתקפות חדשות, או לשחק פסיבים ולהתמקד בעיקר בסקילים שמעלים חיים, שנותן באפים או סטטים. ואפשר לסיים את המשחק בלי להרוג שום NPC. הקומבט במשחק הוא לא משהו לא סטנדרטי, כמו במשחקי hack and slash מוכרים כמו Witcher או אפילו God of War. אנחנו בוחרים את הנשק שלנו, אנחנו מסמנים לנו את המטרה, מתגלגלים, משתגרים, מתחמקים ותוקפים. לאויב יש מד של סטמינה, אנחנו יכולים לשבור לו את הסטמינה הזאת וכמובן לתקוף אותו עם נשיכה, וזה בתמורה מטעין את המד סטמינה שלנו. ואמפייר הוא משחק מאוד ייחודי, אני מאוד ממליץ לכם לא לדלג עליו. אני מאוד נהניתי מהמשחק, אני כרגע מנסה לסיים אותו בפעם השנייה, והפעם אני מנסה להרוג כמה שפחות, רק בשביל לראות מה יש להם להציע. תודה רבה לכם שצפיתם, ונתראה שוב בפעם הבאה.